ואורחים אהובים למסיבת החומה שלנו, ברוכים הבאים. שלום, אנו שמחים ונרגשים לקבלת התורה, מאוד מצפים. יהי רצון שנזכה לצעוד בדרך האבות והאימהות, לנהוג בדרך ערב מידות טובות להרבות נחת לבורא העולם, כדי שהתורה תהיה חקוקה בליבנו לנצח נצחים.
אני מתכבד להזמין את מנהל בית הספר לסטטוטוריה. טוב, שלום לכולם. תנצלו את הזמן הזה לשבת, לא צריך לצלם אותי, תהנו, תשבו. טוב, קודם כל, נפתח בתודה גדולה למחנכת ליאור, שזו הזדמנות להגיד לה תודה לא רק על המופע של היום, אלא על כל העשייה שלה לאורך השנתיים האחרונות. אז תודה גדולה למחנכת ליאור. ותודה לשקד ואביטל ויהל שכאן איתנו ומסייעות לנו להרים פה את היום הזה. אנחנו נמצאים במסיבת חומש. אני רוצה ברשותכם לשאול שתי שאלות. הראשונה, למה החלטנו שמסיבת חומש תהיה דווקא בסוף כיתה ב'? הרי אם תבדקו בעוד בתי ספר, מסיבת חומש זה בכיתה א', אם בכלל מתייחסים לזה. השאלה השנייה, אנחנו רגע לפני חג השבועות, ממש עוד יומיים, נלמד תורה, כל אחד כמה שהוא מסוגל לאורך הלילה, וכידוע, התורה ניתנה רק בספר שמות. אז אם כך, למה לנו ספר בראשית? כלומר, אם התורה היא כל כך חשובה, ואנחנו עושים פה מסיבת חומש, למה היא ניתנה רק בספר שמות? אז בשביל מה ניתן ספר בראשית? אז שתי שאלות. למה מסיבת חומש בסוף כיתה ב'? ולמה התורה ניתנה רק בספר שמות? והאמת היא שיש תשובה אחת לשתי השאלות האלו. והתשובה היא שדרך ארץ קדמה לתורה. אומר לנו הנציב מוולוז'ין, בעל ספר העמק דבר, הוא כותב בהקדמה לספר בראשית, הוא בדיוק דן באותה שאלה, למה קודם כל ספר בראשית ואז שמות. ואז הוא אומר שאם תשימו לב שהאבות שלנו, אברהם, יצחק, יעקב, ואחר כך גם השבטים, הכינוי שלהם היה ישרים ולא צדיקים. כלומר, צדיקים יש לנו בכל התנ"ך, אבל את האבות כינו בכינוי ישרים. למה ישרים? תשובה, כי האבות שלנו לא הסתפקו רק בלקיים את התורה. רק בללמוד את התורה, ורק להתפלל לקדוש ברוך הוא. אברהם, יצחק ויעקב, יש עליהם הרבה סיפורים בספר בראשית, שכל הסיפורים מראים לנו איך התורה הגדולה שלהם באה לידי ביטוי ביום יום. איך הם מתנהגים בצורה טובה אחד לשני, איך הם מתנהגים בצורה ישרה. אנחנו מכירים לצערנו הרבה אנשים שהם אולי מתפללים הרבה ולומדים תורה הרבה, אבל ההתנהגות שלהם היא לא איי. אז אנחנו, התורה הקדושה שלנו מחנכת אותנו. אם אתם רוצים לקבל תורה, ופה אנחנו מתייחסים כבר לחג השבועות, אם אתם רוצים לקבל תורה, אתם חייבים ספר בראשית קודם, שזה ספר המידות, ספר של דרך ארץ. לכן אנחנו מתפללים שגם אנחנו, שעושים את מסיבת החומש בסוף כיתה ב', שאתם מסיימים את ספר בראשית ותתחילו ללמוד ספר שמות בכיתה ג' רק, אנחנו מתפללים שתקבלו את התורה גם בחג השבועות הקרוב, וגם בעזרת השם בלימודים החל מהשנה הבאה, לאחר שרכשתם את המידות של מי? של אבות האומה. וכמובן אי אפשר שלא להתייחס ולא לסיים בהודיה גדולה על מה שעם ישראל עשה בשבת האחרונה, ועל השבת 4 חטופים אלינו הביתה. זה יום גדול לעם ישראל, זה יום עוצמתי, ולמרות שאנחנו נמצאים בתוך שנה קשה, צריך גם לשמוח על הטוב אחד שיש טוב. אז אשרינו שאנחנו חלק מהעם הזה, ואני מאחל לכם תלמידים יקרים, ואני אומר לכם הורים, כאחד שכבר צפה במופע לפני כמה דקות, יש פה מופע חבל על הזמן, אז אתם תהנו ובהצלחה לתלמידים היקרים. אישה? כן. אימון נעלו. התורקנוס גדולה ועשירה. כל בני המשפחה עמדו לפרנסתם בחקלאות ובאדמות קרוב, שהיו שייכות לבני המשפחה. משפחת תורקנוס מנתה הרבה ילדים, וביניהם אליעזר. האבא שמח מאוד לראות את ילדיו עומדים בחקלאות.
האמת היא שאליעזר כלל לא אהב לעסוק בחקלאות. נפשו חשקה אך ורק בלימוד התורה. אבא, בבקשה, אני רוצה ללמוד תורה. ממש לא, אתה תהיה חקלאי מצוין, תמשיך להביא את האדמה. אליעזר התחנן, ובכל הזדמנות ביקש מאביו ללכת ללמוד תורה. אך אביו בשלו, חקלאי נשאר חקלאי. באישון ליל החליט אליעזר שהוא יוצא מביתו והולך ללמוד תורה. הוא השאיר מכתב לאביו שהוא נסע לישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. אליעזר עולה לירושלים ומאוד מתרגש. רבי אליעזר חי בעניות רבה, הוא ישן על הרצפה ולמחייתו אוכל חול בלבד. מהיום אדאג לרבי אליעזר בכל מסורת. כעבור מספר שנים החליט אורקנוס לעלות לירושלים ולצעוק על אליעזר על כך שעזב את עבודת האדמה ובחר ללמוד תורה. אורקנוס בדרך לשבעה ורואה את בנו מוסר שיעור תורה. יהי רצון שנזכה ללמוד את התורה משמחה ומאהבה. אמן.